שלום, אני יחיאל פיש, לומד בעמית ברוכין, גר בפדואל בשומרון, ויש לי שבעה אחים. אהלן, מה קורה? קוראים לי מיכאל גרוס, אני גר בפתח תקווה, לומד בעמית בנורת המאור, וברוך השם מתאמן 3 שנים, צריך לבוא קו. מה תעשה אם הרב שלך יגיד לך דבר שלא מתקבל על הדעת שלך? יכול להיות שבתור נוער מתבגר, אני לא אקבל את הדברים שהוא אמר, יהיה לי קשה לקבל את זה. בכל זאת אני בן אדם, אבל אני אשתדל. איך היית מגדיר חרדי מהזווית שלך? אני רואה בן אדם שהולך על התורה בכל הכוחות שלו, בכל החיים שלו, ומשקיע בזה. לדעתי זה טיפה חבל שזה בא על כל התרומה למדינה שהוא חי בה, אבל בסופו של דבר אני מאוד מעריך בן אדם כזה, שהולך אחרי האמונה שלו. האם לדעתך יש מקום לתפיסת העולם שלי, או שכולם צריכים להיות חרדים? מילה חרדי משמעותה חרד לדבר אחר. יש כאלה שפחות חרדים, ויותר קשה להם. בכל זאת כולנו בני אדם. כל אחד צריך ללכת בדרך שהוא בוחר נכון לראות בה. מה זה מתנחל בעיניך? לדעתי מתנחל בניגוד למה שכולם תופסים את זה כמילה שלילית, אתה בא וחוטף לערבים את השטחים. לדעתי מתנחל מלשון נחלת אבות. אני בא ולוקח בעצם את ארץ ישראל השלמה, אני מתיישב בה, ואני הולך על זה בכל הכוח. למה אתה הכי מתחבר בלימודים שלך? בלימודי כל זה שאני מתחבר לנביא, לסיפורים, למעניין. בלימודי כל הייתי אומר מתמטיקה. כן, זה מעניין, למרות שאני חרדי והכל, אבל... הלו, אני בן אדם. אז טוב, אם היית יכול להיוולד מחדש, באיזה מגזר היית רוצה להיוולד ולמה? הייתי נשאר במגזר שלי, במגזר הדתי-לאומי, בשומרון. לא צריך להחליף סוס מנצח. איפה אתה רואה את עצמך בעוד 10 שנים? אני יכול להיות סטודנט, יכול להיות הצבא, יכול להיות קבע, כן, עוד 10 שנים כבר. אני יכול להיות תברך, רק אלוקים גדול, יודע. חזק היה, אה? אם אחד הילדים שלך ילך בכיוון זרם חרדי, איך תקבל אותו? אני יודע שעשיתי את החינוך נכון, כשנתתי לו את האופציה לאהוב את התורה בדרך שלו, ללכת אחרי מה שהוא אוהב. יהיה חבל אם הוא ירצה ללכת לשם ורק בגללי, כי הוא יחשוב שאני לא אקבל אותו, אז הוא יישאר כלוא בתוך משהו שהוא מרגיש בו לא נוח. מה זה גאולה בשבילך? גאולה בשבילי זה שלום בין אנשים בעולם, בין מגזרים שונים, בין חרדי למתנחל, בין ערבי ליהודי. זה גאולה בעיניי. היה טוב?